ליגת הבורסה לניירות ערך. הנה שחקני שתי הקבוצות עושים את דרכם. זהו מרלבה, אפשר לצאת לדרך. התחלנו, סכנין באדום, תתקוף את שערו של מתן אמבר בימין המרקע שלכם. אז הנה הוא, עמרי בן ארוש, רואה את התנועה של קיאל, נתב לו כדור מצוין, הנה קיאל, בתוך הרחבה, קיאל מוציא את הרוחב, מי מגיע? בלילתי ראשון כדי להרחיק, ארי מורה ינסה. הנה שוקרני, עושה שם סיבוב ומוצא את עצמו בעמדה מעניינת, שוקרני מוציא את הרוחב, מי מגיע? מלמד מצליח, מלמד עושה גם סיבוב יפה, מלמד מנסה להוציא רוחב, ונבלם. הנה מורה, בתוך הרחבה, מנסה ולא מצליח לעבור, האם הוא משיג קרן? משיג קרן. הוא לבר של מורה, הוריד אותו עם החזה, לספורק סליידה. עושה לעשות שם את הדריבל, ומצליח, ספורק סליידה מותיר רוחב, הנה ההזדמנות! והצלה גדולה של מתן אמבה. השער, יום ראשון אל מסגרת השער, ארי מורה, עם בעיטה טובה שלמה. בעיטה מצוינת ומתן לוקח פה. תגובה נהדרת של השוער. רפלקס נהדר, מגיב לכדור הזה, יוצא מהכלל, זה ביתה קשה שכדור בא לך ככה לפינת השער על הנתבע. בינתיים פדידה, הנה הניסיון הראשון של נוף הגליל להם על השער של סכנין, עומר פדידה עם הביתה. יאללה, התחדש, בלילתי. עם הגבעת הכדור, מעניין, ולבלום. אל הידיים של עמוס, מצב נהדר לנוף הגליל. אין פנדל, זו השורה התחתונה, לא השופט ולא העוזר בבר. ועכשיו נוף הגליל דוהרת קדימה עם ולבלום, משאיר את זה מצוין למוזי. מוזי בתוך הרחבה, מוזי עם הביתה, חלש לידיים של גדם. די מלמד, משאיר את זה נהדר למורה, קיאל מצטרף מן העבר השני, ארי מורה דוהר, ארי מורה צריך לסיים לבד, ארי מורה מסיים לבד, איזה ביצוע פנומנלי, ברזיליאני של הקשר של סכנין, ארי מורה מקפיץ את האלפים כאן בדוחה. הוא התחיל את הדערה שלו, אמרתי לך. סליחה, בישול פנומנלי גם, בישול מלמד, ועוד מה עשה שם בסיבוב, משך את ההגנה. פתח את כל ההגנה, ההגנה לא הייתה במקום, איפה היה המגן השמאלי, איפה היה משפטי, בלילתי, אני מתבלבל. כל בסדר, לך מותר. בלילתי, ולא במקום בכלל, מגיע, מגלגל את הכדור בחוכמה לפינה רחוקה, ידיו של שוער קצרות מלהושיע, זה 1-0 לסכנין. ארי מורה. הברזילאי בן 25, שער שני שלו, העונה סך הכל. כל הכבוד שאני רוכש לידידינו המאמן הדגול. רגע, בוא נראה את ספורק סליידה מכניס את זה למלמד, אבל הנה, דיברנו על זה שבלילתי לא טוב, הפעם הוא מחלץ כאן כדור יפה מאוד. לא אמרתי, אמרתי שבמשחק כזה, שאתה משחק נגד מגן כזה מהיר, כמו הולנדי פאביאן. בכל מקרה, סכנין מניעה את הכדור כל הדקה הזו. שורקית כבר בפה, והיא תישרק. שריקה, נסיעו מחצית ממש עכשיו. הנה וולבלום ירד גם כן. נכון, זהו, מחצית שנייה יוצאת כאן לדרך. מר כהן רץ לפתוח בימין, מוזי נותן לעצמו מקדמה ארוכה מדי וספורק סליידה מרחיק. וואו, יש פה עבירה של טווה, פוגע בקונטה, זה יהיה צהוב כמובן. ביטויה ליברי שזה מסוכן מאוד, זה תוצאה שבירה. אמת? יכול לקבל שער. ובאשר לביקורת, שמע, לא חושב שהשופט המאמן צריך להתעסק בשיפוט. רגע, קאבה עכשיו עם הפנים לשער, יש לו שטח, קאבה מניף! החוצה, יותר מדי שטח היה כאן למרואן קאבה. הנה ארי מורה. שוקרני, ספורק סליידה בתוך הרחבה, ספורק סליידה, אוהר, איזה דריבל, וואו, אמבר מונע מספורק סליידה, הנה, בבקשה, זה המהלך, ספורק סליידה, אחד, שתיים, שלוש, ובועט לגוף של ולבלום, נותן את זה יפה לבר כהן, מעביר לרגל שמאל, הנה בר כהן, קרוב מאוד למסגרת, ניסיון יפה. יופי של ניסיון, ביתה טובה, אתה מוריד משחק בלילתי.
זאתי הופעה שלישית של יהודה מרשל. בינתיים קונטה בתוך הרחבה, נותן את זה לבן ארוש, מעביר לרגל ימין, נבלם, קיאל עכשיו מקילומטר, לא רחוק, לא רחוק. ועכשיו מורה שולח את עודה מרשל לבד מול שני שחקני הגנה. עודה מרשל הגיע מהפועל חדרה. עודה מרשל לא רחוק בכלל. הכוונה שלו הייתה טובה. נכון. כדור מוגבל לרחבה, ברקמן מרחיק, זה יורד לבן ארוש, מניף את רגל שמאל. מרכז השער, אמבר לא לוקח סיכון עודף לקרן. את השער במחצית השנייה, אין שריקה, חביבלה. מגביה שם כדור מעניין, הצלה גדולה של גד עמוס. מרשל מוריד את זה יפה לקונטה, ששולח בחזרה את מרשל, אמבר נשאר תקוע בשער, מרשל יכול לגמור את הסיפור, הפעם מרשל מפספס. דיים, זה יהיה השני, אין דגל, מופלך שלטה, עושה 2-0 סכנין וסוגר כאן עניין. בני סכנין תנצח את נוף הגליל, בני סכנין תסיים את הערב הזה. וצריך לומר שזה קורה בצדק, קבא עם המסירה, אין נבדל, כיסוי נוראי של הגנת נוף הגליל. שול יפה של קבא, סיומת נהדרת של מופלך שלטה, סכנין מנצחת. כן, תשמע, אין ספק שהניצחון הושג בצדק, אבל אני חושב שנוף הגליל שנשמעים כמו 20,000 ומייצרים לנו תחושה של הרבה יותר, באמת יש פה אווירה ביתית מאוד, יש פה יותר מ-3,000. שטיין מוציא שם רוחב, הרחקה שקיאל, קיאל, קיאל, קיאל בתוך הרחבה, האם זה השלישי ביי או איזה פספוס? 5 דקות מיד מאחורינו, ליבה לא יוסיף זמן, שורק לסיום, בני סכנין עושה את המוטל עליה, מנצחת את נוף הגליל מהתחתית ועושה עוד צעד בדרך אל הפלייאוף העליון.